שלום לכולן ותודה רבה שחזרתן לעוד סרטון. היום רציתי לשתף איתכן חבילה מאוד מיוחדת שקיבלתי. על החבילה הזאת אחראיות שלוש בנות ישראליות שמייצרות לקים ומוצרי ציפורניים באופן עצמאי ומוכרות אותן. חלק אתן אולי מכירות, תכף אני אראה לכם מה יש בפנים. ובעצם מדי פעם הן מוציאות חבילות משותפות, בדרך כלל זה לקראת חגים ישראליים. אז זאת הקופסה שלהן לשבועות, וזה קצת מזכיר לי את הקונספט של גלוסי בוקס וכל הקופסאות האלה שפעם היו, אולי עדיין יש, אני פחות בעניינים של איפור, אבל זה בעצם קופסה כזאת שיש בה כל מיני מוצרים מכל מיני חברות. במקרה הזה זה השלוש בנות האלה שמשתפות את המוצרים שלהן יחד, וממה שהבנתי המוצרים כאן הם לכבוד החג, לכבוד שבועות. בואו נראה מה הן כללו פה בפנים. אז הדבר הראשון שאני רואה, יש כאן מין תיק, נרתיק כזה בצבע ורוד, אני מניחה שבשביל להכניס לתוכו חלק מהמוצרים. הדבר הבא זה קרם ידיים של קצף. קצף זה המותג הישראלי הראשון שאני מזהה פה מהחבילה, והיא מייצרת גם לקים וגם כל מיני קרמים ומוצרים. אף פעם לא יצא לי לנסות דברים שלה, אז אני מתרגשת לנסות. זה משהו שככה מיוצר עצמאית אצלה בבית אני חושבת, אבל ממש מגניב שזה ככה באריזה יפה ואיכותית. בוא נריח רגע. אז יש לזה ריח מאוד עדין, מזכיר לי קצת כביסה נקייה כזאת, אז למי שאוהבת ריחות עדינים ונקיים אז תאהב את זה. הדבר הבא, יש פה פילינג לכפות הידיים בריח פרחי אביב. ולזה יש ריח הרבה יותר מתקתק, גם כן ריח ממש טוב. מתקתק אבל עדין. הדבר הבא שאני רואה כאן זה מוצרים של לאה, פדורה הרפ. אז יש כאן גליטרים כאלה של פרחים שאפשר להדביק על לק רטוב כדי ליצור נייל ארט כזה, פרחוני. יש כאן, אני רואה, תכשיטים שלה, חוץ מלקים היא מייצרת גם תכשיטים. הדבר הבא שיש פה זה, אני חושבת שזה סבון גם כן של קצף. אני לא יכולה להעריך אותו יותר מדי כי הוא בתוך אריזה, אבל הוא נראה ממש יפה כזה. האמת שקצת חבל להשתמש כי הוא כל כך יפה. אני ממש אוהבת סבונים מוצקים, אני יודעת שזה לא הקטע של כולנו, אבל אני דווקא אוהבת. עוד מבית קצף, יש פה שמן לטיפוח הציפורניים, ריח לבנדר ופרחי בר, שזה אותו ריח נקי שהיה לקרם, והוא בא באריזה כזאת של עט עם מברשת, שזה מאוד נוח לנשיאה בתיק. אז כך זה נראה. פה אני מזהה מוצר של גולד ניילס. יש כאן שבלונות ציפורניים, אני מקווה שאפשר לראות, זה מין פרחים כאלה. בעצם כל החבילה אמורה להיות במין סטייל אביבי, פרחוני, קיצי כזה. אז יש כאן כל מיני פרחים ומוצרים בריח של פרחים. ועכשיו בואו נראה את הלקים שאני מתארת לעצמי שגם הם פרחוניים. לפני הלקים אני רואה שיש פה עוד איזשהו תכשיט שלה. ואני אפתח רגע את הלקים, אוציא את כל הסלוטייפ וכבר אחזור אליכם. אז אלה ארבעת הלקים שהיו בקופסה. הלק הראשון הוא של פדורה הרפ, של לאה, וקוראים לו ביקורי קציר. בעצם לאה סיפרה לי שלראשונה, מאז בעצם שהתחילה את המותג שלה, היא בחרה לתת ללקים שמות בעברית, באמת כדי לסמל את זה שהלקים האלה נוצרו לכבוד חג יהודי, לכבוד השבועות. אז זה הלק, זה מין ירוק מטלי כזה, עם כל מיני שימרים בתוכו, ממש יפה ומיוחד. הלק הבא זה הלק הזה, שקוראים לו איריס הגלבוע, וזה מין סגול בהיר, סגול לילכי כזה, גם כן בגימור מטלי, עם שימרים קצת פחות בולטים לעומת השימרים שיש בלק הירוק, אם אפשר לראות, קצת יותר עדין מבחינת עוצמת השימרים. ויש כאן שני לקים של המותג Superficially Colorful, שזה של עדי, אותה בחורה שמייצרת את הלקים של קצף. אז בואו נפתח אותם. ללק הזה קוראים שמי ליל קיץ.
זה לק בצבע כחול תכלת סינדרלה כזה עם שימר ורדרד בתוכו. והלק השני קוראים לו פרי הילולים, גם בשם שמזכיר את שבועות. וכך הוא נראה. זה לק אדום חם כזה שבתוכו יש שימר בצבע זהב ובצבע ורדרד, ממש יפה. אף פעם לא ניסיתי לקים של המותג הזה, אז אני ממש מתרגשת לנסות ולדווח לכם. יש כאן בעצם, מבחינת נייל ארט, יש כאן 4 לקים ואת השבלונות האלה של הפרחים של גולדי. וחוץ מזה יש כל מיני קרמים ותכשיטים קצת ושמנים, ממש ממש מגניב, יש פה המון המון מוצרים. את הקופסה ניתן לקנות באתר שלהן, אני אשאיר למטה בתיבת המידע לינק עם כל הפרטים, איפה שאפשר להשיג, ובקרוב אני גם מאמינה שאני אראה לכן איך השתמשתי בעצמי במוצרים האלה. מקווה שנהניתן מהסרטון הזה, ספרו לי אם יש משהו ככה שהייתן מעוניינות לנסות, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי!